זה עובד. אשכרה, ציפי, הצלחנו פה להתגבר על איזו טכנולוגיה במהלך מבריק בעזרת חברתי אולגה אונגר. במסגרת הפודקאסט שלי, עדי הישרדות, שאני מראיינת דור שני, מצחיק קורא, האמת, נכון, אין נושא יותר מצחיק ציפי מהשואה. כשאני פוגשת מישהו ואני אומרת, תגיד, יש לך שואה? שהוא אומר לי, לא, אמרתי, אתה לא שווה. אל תתחבר איתי. כן, מה נדבר? איזה נושאים משותפים יהיו לנו עכשיו? ברור, היטלר, מנגלה, חברים שלי. אלף. כן, ארצי, ברור. תמיד היינו נתקעים בכף, מה יש לך בכף? הופה. קטרי לבכה. יפה, אבל זה לא כזה שואה. כמו, זה היה פוגרום. מה יש לנו בכף? פעם מישהי פתרה לי את איזה מבריק, כי זה קשה. נו. כבשן. נכון. בבקשה. פתרתי לך. וואו, נכון. לגמרי, אז במסגרת הפודקאסט, רגע, אני חייבת לראות שזה מקליט. כן, זה נראה לי שזה מקליט. שנייה, ציפי, אני מסובבת את זה לראות שאני לא לגמרי מוגבלת, למרות ש... הנה, כן, זה מעולה. אבל אני לא רואה כלום. נכון, כי זה מכבה את עצמו, אבל הוא שם, הוא פה. זה כמו אח גדול שאת לא רואה אותו, שזה כאילו חופשי. לא שזה בעייתי פה במקרה שלנו. אז ציפי קיכלר, לא זילברמן, ציפי קיכלר, שהיא במסגרת הפודקאסט הדי הישרדות, מצחיק, מה? זה כאילו הדי הישרדות, תמיד אנחנו דנים על השם. תחשבי על זה אחר כך. והיא, ציפי היא הדור שני הראשון שאני מראיינת, שממש ממש נולד במחנה הכורים. כן, ברגן בלזן, איזה יופי. כן, עכשיו מי נולד בברגן בלזן? אז ככה. אז אבא שלי... באיזה שנה, גם ואיך ההורים שלך נפגשו? תספרי לי. אז רגע. אני אקח לגימת קפה. ואני חייבת להגיד גם שאנחנו מכירות המון שנים. ציפי, שאני קצת די מעריצה אותה, היא הקימה את בית להיות, לא באמת, שזה... ייסדה. שזה אחד הדברים שהקדימו את זמנם ברמות כל כך משמעותיות לדעתי, ביחס אמיתי, את צריכה מצית, הנה. לשורדי השואה, הקבלה שלהם, המקום באמת שנתן להם לדבר באופן כל כך נקי. בפני תלמידים. כן, לא שיפוטי, זה פשוט היה משהו וביקרתי שם, אז אני כן מאוד מעריצה אותך הרבה שנים. אבל בואי נחזור כן, מה לעשות, ציפי? אז אבא שלי שוחרר במטהאוזן. ואמא שוחררה בברגן בלזן. תמיד אנחנו לא אומרים את השמות שאנחנו אומרים אבא אבל איך קראו להם? ליאון קיכלר. אוקיי, יש לך בן ליאון. כן, ובאשה טננבאום קיכלר. הם בכלל התחתנו בגטו קרקוב ב-42. יש להם, לא, יש משהו בפריודיזציה של האירועים אצלכם במשפחה, כאילו, מתחתנים ב-42 בקרקוב. עכשיו... רגע, כשהייתי חיילת, הייתי מורה חיילת. אז שלחו אותי לכתובת איפה אני אגור, בבאר שבע. אני באה לכתובת, רחוב יד ושם. די, גדול. את יודעת שבדרך אלייך אנחנו בחולון, עברתי, וכמובן לא יכולתי, עברתי ככה, ברחוב הלוחמים, ברחוב הפרטיזנים, באיזה רחוב קדושים, ובסוף אנחנו פה ביבנה, שזה כאילו גם... שמי. כן. כרם ביבנה. כן. אז ככה, אבא שלי... ב-42 הם התחתנו בקרקוב. בגטו קרקוב. ורום. כן. תאהבו. תספרי עליהם קצת. הם ילידי קרקוב? אבא יליד וישניץ על יד קרקוב. אמא ילידת קרקוב. אבא היה מלצר. הוא יצא מהעיירה שלו, שזה על יד בוכניה. הוא יצא מהעיירה שלו בגיל 14 כדי לפרנס את משפחתו. הגיע לקרקוב, נהיה מלצר, פגש את אמא שלי בבית קפה. תאהבו. מה, זה סיפור אהבה יפהפה. כן. הוא היה מלצר והיא הייתה לקוחה שישבה לשתות קפה? והוא התחיל איתה? אני לא יודעת מי התחיל עם מי. באמת לא שאלתי אותם אף פעם. וזהו, התאהבו ופרצה מלחמה וגטו וזה. באיזה שנה הם נולדו? בגדול? או לא אפילו במדויק? אבא יליד 904, ואמא 15. אוקיי. הבדל גדול ביניהם. ואז בגטו קרקוב יש חתונה. את לא תאמיני, היה צלם. יש לי תמונה, אני אראה לך אחר כך. באמת? את יכולה להביא אותה? יש חתונה. אני אשחרר אותך מהמיקרופון, או תביאי לנו את התמונה, טוב אחר כך. איך יש תמונה? איך היא שרדה?
זה אני לא יודעת. יש תמונה, יש הזמנה לחתונה, כי היה גם בית דפוס. מדהים. באמת. אז הייתה חתונה. באיזה חודש? כן. מרץ. כן. טיפלה לפני פלאשוב. כן. ופלאשוב הם הלכו ביחד. כן, איזה יופי. פלאשוב זה סיפור אחלה. פלאשוב היה מחנה ריכוז ליד קרקוב, אנחנו נדבר עליו. וואו. כמובן, אני מניחה שרבים ראו את רשימת שינדלר. מי שניהל את המחנה היה אס אמון גט, שאכן היה אדם אכזר סדיסט ומזעזע. וציפי, בדיוק כשהתחלנו, סיפרה לי שהיא פגשה את הנכדה שלו. גם את הבת. וגם את הבת שלו ואת הנכדה, שזה מדהים, שכתבו את הספר, איך יקרא לספר? הייתי נכדתו של אמון גט, שזה מדהים, אנחנו נגיע גם לזה, אבל... לא, אם סבא היה רואה אותי, היה רוצח אותי. אם סבא היה רואה אותי, היה רוצח אותי, נכון, כי היא שחורה. כן. נכון, זה קטע. היא נורא נחמדה. נורא נחמדה. הספר מדהים. הוא כן. מרגש, עד בגיל 14 היא גילתה. היא גילתה את כל הסיפור. כן. שנייה, אבל נחזור אנחנו בחתונה בקרקוב, בגטו קרקוב. כן. עם מנומה ובזה, והכל יופי. ואולי גם היה כיבוד, את יודעת. לא יודעת, סנדוויצ'ים כאלה, את יודעת. בסדר. קלוש, אבל בסדר. ואז הם הלכו לפלאשוב. גורשו לפלאשוב. גורשו. איפה ההורים שלהם היו בשלב הזה? ההורים היו בחתונה? בתמונה של החתונה ההורים עוד שם? הם עוד חיים או... רגע, דקה, תכף אני אזכר. אחותה הייתה בחתונה, גם האמא הייתה בחתונה, אבא לא, אבא נפטר קודם. אחותה והאמא היו, אצל אבא שלי אף אחד לא היה. הם בכלל נרצחו בעיירה שם, התחבאו ומצאו אותם וירו בהם. היא לפי החישוב שלי מתחתנת בגיל 27, ואביך, נכון? כי היא לידת... 31 בערך. לא יותר, אביך מבוגר ממנה ב-11 שנה, לפי מה שאמרת קודם, כן? כן, כן, הוא נכון. בן, כן, כמעט 41, וואו, אוקיי. ובפלאשוב הם הופרדו, כמובן. אבא עבד בשבירת המצבות בשביל להכין את הדרכים היפות שיהיה כן, בואי בפלאשוב. תגידי קצת לאנשים פה שלא כולם מכירים את שבירת המצבות. שפלאשוב היה בנוי על בית קברות יהודי, ואז היו צריכים לחסל את כל המצבות ולסלול דרכים יפות, שיהיה פלאשוב יפה. זה היה מחנה ריכוז נוראי, עם אנשים נוראים, עם אחוזי תמותה, רעב מאוד גבוה ותנאים קשים נורא, ואחוזי תמותה מאוד גבוהים. ומשם יוצאים אחר כך גירושים לאושוויץ. אז ככה. אבא שלי ניצל בפלאשוב מאמון גט. אני אספר את הסיפור? כן. אוקיי. אוי, איזה קטע. אמון גט היה עושה מסיבות עם שינדלר. ושינדלר היה מביא משקאות. יום אחד הוא לא הביא משקאות. אז גט התעצבן. אז היו שם שני כנרים, האחים רוזנר, שהיו אמורים לנגן להם. להנעים את זמנם. כן. ואז אחד זה פחד שאם הוא מתרגז הוא ירצח את שניהם, יהודים. אז אחד העז לדבר איתו ואמר לו, תשמע, יש פה במחנה אחד... עם אמון גט הוא דיבר? כן. וואו. כן. יש פה אחד במחנה שיודע להכין ליקר ביצים. תקרא לו. עכשיו, מאיפה אבא שלי ידע ליקר ביצים? שהיה מלצר, אז... בקיצור, קראו לאבא שלי, והוא אמר לו, אתה יודע להכין ליקר ביצים? הוא אמר לו, כן, אבל אני צריך מצרכים. אז הוא ירד למרתף עם הלן, אני חושבת. כן. הוא ירד למרתף, עשה ליקר ביצים, הביא אותו לגט, וגט אמר, תשתה אתה ראשון. שמא ירעיל אותו. כן, אז הוא שתה ראשון, וזהו. אז הוא נתן לו מתנה נקניק. אז אבא שלי רץ בפחד לבלוק של אמא, להביא לה את הנקניק. עכשיו, אמא קיבלה את הנקניק, איך היא תחלק אותו לחברות שם? עם סיכת ראש. ככה הייתה מגרדת ומחלקת את הנקניק. זה הסיפור של אבא שלי עם אמון גט. עכשיו, הסיפור של אמא שלי עם אמון גט. אמא שלי ידעה לתפור.
זה די נדיר, אני רק אומרת, זה לא שכל אסיר, כן, שבפלשוב, לא שזה כזה היה כיף גדול לפגוש את אמון גט, כן, אבל זה לא שכל אסיר נפגש עם מפקד המחנה, כן. אוי, זה זכות. זכות גדולה. כן. אז אמא שלי ידעה לתפור, ועבדה במתפרה. והיו שם המון בנות, שולחן כזה ארוך בבלוג, ויום אחד נכנסה אחראית וזרקה לאמא שלי את מכנסי הרכיבה של גט. הוא הרי רחב. כזכור, כן, גט נהג לרכב בפלשוב. על הסוס הלבן. על הסוס הלבן עם נשק ולירות באסירים, בין היתר, או להתעלל בהם. נכון. צורות אחרות. ואז אמא שלי התחילה לחפש מה לא בסדר במכנסיים ולא מצאה. הכל היה תקין. אבל היא גילתה שיש כפתורים מצד אחד, שזה מכנסי רכיבה, בצד הצר, בצד אחד יש כפתורים, צד שני לולאות. אז היא ספרה, לראות אם זה מתאים. אולי פה משהו לא בסדר, ואיך שהיא סופרת, הוא נכנס. וואו. עם הכלבים. רלף ורולף. כן. זה שני הכלבים שלו. איזה פחד, אנחנו לא מדברים, איכשהו, זה נורא מעניין אותי בעיניי, שאנחנו לא מדברים הרבה על הפחד בשואה. כאילו זה מובן מאליו כזה, אבל אני רק חושבת על הפחד, אלוהים, ברגע הזה שהוא נכנס שם עם הכלבים שלו ועם המכנסיים שלו, זה... כן. את יודעת שאמא שלי עד יום מותה צרחה בלילה מהכלבים. כלבים זה היה הטראומה שלה. יותר מאושוויץ. תקף אותה כלב בשואה? לא, או הכלבים השומרים האלה כל הזמן שהסתובבו שם? לא תקף אותה אף פעם. אבל הדברים שהיא ראתה גם, כן. כן. בקיצור, הוא שאל אותה בגרמנית כמה כפתורים יש פה. עכשיו, אמא לא ידעה גרמנית, היא ידעה פולנית. קצת מיידיש, אמר לו דרייסן 13. הוא לא עשה כלום ויצא. איזה מזל. וואו. זה אמא שלי ניצלה מהמון גט. אחלה סיפור. באמת אחלה סיפור. מה היא עוד סיפרה על פלשוב אבל? פלשוב היה נורא. היא ראתה דברים, הכלבים משסעים את האנשים, היא ראתה תלויים, שתלו את האנשים. כשהייתי ילדה היא צרחה כל לילה, זאת אומרת, היו כל לילה צרחות של סיוטים? כן, אני ידעתי שהיא צועקת בלילה. הייתי נוגעת בה ככה והייתה נרגעת. למה לא אבא שלך נגע בה והרגיע אותה? זה היה אחרי שאמא ישנה פה, כשהיא ישנה אצלי. כן, כשאתה שאבא כבר נפטר, כן. אבא שלי לא דיבר בכלל אף פעם. לא על מטאוזן, לא על כלום. מה שידעתי על אבא זה מאמא. הוא לא סיפר לי כלום. הוא רק חיבק אותי ונשק אותי, ואמא לא. בכלל. היא רק דאגה שאני אהיה מסודרת ונקייה, ואני אלך לבית ספר. טוב שהרשתה לי ללכת לבית ספר, כי היא לא הרשתה לי בכלל לצאת מהבית. וכזה. וכשהיא הייתה מכינה לי את המרק עוף, ואת הפירה עם טון החמה שאני אהיה שמנה, אז היא הייתה ככה יושבת ומסתכלת עליי איך אני אוכלת. זה עשה לה טוב, שיש לה אוכל לתת לי. דיברתי עם מישהי אחרת, שהיא גם בת דור השני, יחסית הראשון באמת, והיא אמרה, זה מעניין מה שאת אומרת על אמא שלך, כן, גם שהיא לא חיבקה ולא נגעה, וגם שהיא בעצם גידלה אותך, כמו שאת אומרת, להיות ממש, זה מה שהיא אמרה, שרק תהיי, שתחיי ושתשרדי. זאת אומרת, ממש איך שאת מתארת את התיאור הזה, שגם איך היא יושבת ומסתכלת עלייך, אוכלת את האוכל בואי נקרא לו... הפולני הזה. הפולני, גם שומני, והכבד הזה וזה. נכון, ומי שדיברתי איתה הקודמת, רותי אמרה, וגם כמעט לא היה רצון שתהי שום דבר יותר מזה, רק שתחי. כן. שזה הקיום, אבל אני רוצה עוד משהו לספר. אנחנו עוד נחזור, כן, אבל בואי נחזור. רגע, בגטו קרקוב הייתה אקציה, ואימא שלי הייתה עם אחותה, והתינוקת של אחותה, רוטושקה, בת 1.5 שנה. לפני הגירוש אז הייתה אקציה החוצה, כן, ואמרו, תנו לנו את התינוקות, ואחותה לא רצתה לתת את התינוקת, אז רצחו את התינוקת לעיני אמא שלי ואחותה. אחותה הלכה בבלז'ץ, ואני חושבת בדיעבד, עכשיו שאני כבר
סבתא, אני חושבת שאימא שלי הייתה מסתכלת עליי ורואה את רוטושקה. אולי אני הייתי תשובה לרוטושקה, אולי. היה משהו בעיניים שלה כשהייתה מסתכלת עליי, משהו נורא מרוחק כזה. אני חושבת, אני לא יודעת, אולי. היא הביאה אותך כי היא הביאה אותך לאהבה, כי הם רצו ילד, כי הם רצו לחיות, אבל... איך הוא מצא את אמא שלי, זה סיפור. אבל אני מבינה מה את אומרת על אני חושבת, כן, שהטראומות בעצם אצל ההורים, נכון? במיוחד בדור של הדור הראשון הזה, של ההורים שלך, שכן, כמו שאת מתארת, את האובדן של האחיינית שלה מול העיניים. זה נחקק, אני חושבת. אני טפו. בגלל רוטושקה רציתי לעשות בעיר את האנדרטה של הגולות, לזכר התינוקות. היא סיפרה לך את כל הדברים האלה? אמא שלך סיפרה לך? כן. אני לא יודעת אם היא סיפרה לי, אבל הייתי שומעת. לשכנה, למכרים. היו מכרים בארץ, בני דודים של אבא, שעלו לארץ לפני השואה. כן. אז היו כמה ככלרים פה בארץ. והיו מתאספים ביום שישי אצלנו. אז אמא הייתה מספרת, הם כל הזמן רצו לשמוע. מה היה בלאגר? תספרי. הם רצו לשמוע, זה מעניין. כן. אני רק אומרת פה, כן, בואי נחזור לזה שאת נולדת ב-DP, כן, במחנה הכורים, בברגן בלזן, אחרי שהבריטים משחררים את ברגן בלזן, קודם כל הם מוצאים שם ביום השחרור בין, כן, זה נורא, בין 12... אמא שלי אמרה ככה, כאלה ערמות של גופות, ככה, כזה גובה. שזה גם, את יודעת, אנחנו מכירים את זה, זה נכון מהסרטים, כי הבריטים צילמו, נכון. ואנחנו חלקית מכירים את זה מהעדויות, כי חלק גדול, כפי שאנחנו יודעים, תכף דברי על המצב של אמא שלך בשחרור, הרי הם בעצם מצב של חצי גסיסה, נכון? משקל של נשים שוקלות 27 קילו, פחות, גברים שוקלים 31, 32 קילו, אלה עוד הברי מזל שיכולים עוד לזוז. אבל כן, אני חושבת על הממדים האלה של הטראומה שאמא שלך מתארת, נכון? על הערימות של הגופות. אז הבריטים משחררים את המחנה והם מוצאים שם בין 12 ל-14 אלף גופות, ואחר כך, תוך שבועיים, יש בערך את אותו מספר של מתים בגלל המזון והמגפות, כן? והמחלות שיש לניצולים. אז אמא שלך משוחררת בברגן בלזן, בת 20 וכמעט 9 כבר, לא, כמעט 30 כבר. באיזה מצב היא משוחררת שם? 30 קילו. מה היא סיפרה? רציתי להגיד שציפי מדברת יידיש, פולנית ועברית, ואנגלית גם. ואנגלית, וכשאנחנו מדברים על הקרובים שיושבים תכף, הקרובים, בפודקאסט הקודם דיברנו על חוק הדחיסה של אמיר גוטפרוינד, כן? שהרי אין משפחה, נכון? אז אתה דוחס, זה היה מקרא הקוף, וזה גם היה, זה מהעיירה ליד, זה ניצל, ואמיר גוטפרוינד, בדיוק, לנסמן שפטים, ואמיר גוטפרוינד קורא לזה חוק הדחיסה שיוצרים משפחה. אבל אמא שלך משוחררת בברגן בלזן, במצב רע. ואחד החיילים הבריטים מרים אותה, ומעביר אותה לבית החולים על שם גלן ג'וז. כן. היה שם בית חולים, שם גם נולדתי. ושם התחילו לטפל בה, לאט לאט, טיפה, לא בבת אחת. ולפי התמונות שלה בברגן בלזן, היא תפסה... התאוששה, שמנה, ווואלה. ויום אחד היא יושבת בבלוק, MB31, בקומה ראשונה. רק לפני זה, היא ניצולה יחידה למשפחה, כן. והיא מבינה את זה? תראי, את האחיינית שלה היא ראתה נרצחת. אחותה הלכה לבלזת, יחד עם האמא. אבא נפטר עוד קודם. זהו, אין אף אחד. אני חוזרת לבלוק, תגידי שוב גם את המספר של הבלוק. MB31. במחנה העקורים. מחנה העקורים, כן, זה מחנה צבאי. וקומה ראשונה, זה היו 2 קומות. יושבת בחלון, ורואה בחוץ איזה איש מסתובב. והיא יושבת בחלון, וניגש האיש הזה שהיא לא מכירה, ואומר לה, אני מחפשת באשה קיכלר. אז היא אומרת, זאת אני. מי אתה? הוא אומר לה, אני שי קיכלר, הקוזן של ליאון. מה, את לא מזהה אותי? היינו יחד בגטו. אומרת לו, לא. אז הוא אומר לה, תקשיבי,
אני הולך וחוזר. הוא הלך וחזר עם לחם ומטפחת אף. המטפחת אף שמורה אצלי, והלחם. זה דוד צ'איה, שאחר כך עבר לטורונטו. דוד צ'איה האהוב, יש לי פה תמונה, הוא אהוב ליבי. והוא התחתן ובנה בית שם בטורונטו. ואחרי שהוא הביא לה את הלחם, הוא הלך עוד פעם, אמר, אני הולך חוזר עם ליאון. איפה זה? הוא אומר, תשמעי, סיפור. בא אליי בחלום מישהו מהעיירה, ואמר לי, ליאון חי, תלך לשם, תמצא אותו. אמיתי? ככה הוא סיפר לי. וואי, הוא הלך והביא את ליאון, לאמא שלי. מה הם עשו? תראי, מה הם עשו? הם עשו אותי, כאילו. הייתה פרטיות, אבל בברגן בלזן, זה קצת מטריד. לא יודעת. אז הם עשו אותי. די אימידיאטלי, נכון? אימידיאטלי. כי אם נולדתי ב-30 במאי 46. אז די. הלו. בואי תעשי חשבון, 15 באפריל שוחרר המחנה. בקיצור, בלי בדיקות, בלי אולטרסאונד, בלי חלבון עוברי, בלי... לידה של רבע שעה, 3 קילו 100. זהו. סיסו ושמחו, הילדה הראשונה שנולדה. את הראשונה בברגן בלזן? שנולדה. לפניי נולד בן. אוי, מדהים. 10 ימים לפניי, פיני דריילינגר, הוא גר ברחובות. באמת? כן. הוא היה לפניי, תראי, היו שם ילדים, אבל אנשים שבאו כן. עם ילדים. כן. אבל אני נולדתי שם, שם. אני והוא, שני הייתה חגיגה במחנה? מה זה חגיגה? יש אלבום שלם של תמונות, כולם הצטלמו עם הילדה. אוי, זה מדהים. כן. עלינו לארץ, הייתי בת 1.5 שנה. עד של מי את קרויה, רגע? על שם אמא של אבא. כן, דור שני, אין מה דור שני, את נולדת... כן, קראו לה פלה, פייגלה, ואני ציפי. ציפורה. לא אהבתי את השם הזה, כשהייתי ילדה. למה זה שם יפה? עכשיו אני אוהבת. תחשבי על החופש שיש בו, זה מקסים. בבקשה, הנה רגע, אני רוצה להראות, אם זה מצלם, אנחנו מאוד מקוות שאנחנו על זה. לא, כי לא נתחיל את זה עוד פעם מההתחלה. לא, אני אבוא אלייך שוב. פה היה לאמא שלי מספר. איזה יופי זה. A26317, ואני עשיתי ציפורים. זה השם שלי, ואני מזל תאומים. איזה יופי. כן. ליאון אומר לי, מה, לי יש כל כך הרבה קעקועים, לך לא יהיו, בואי נעשה קעקוע. אוי, זה נחמד, ליאון זה הבן שלך. אמרתי לו, מה, אישה בגילי עושה קעקוע? אמר, בואי, נעשה קעקוע ביחד. מדליק. לגמרי, וזה נהדר. טוב, את היית בת 1.5 שנה, את לא זוכרת כלום מהמחנה הקוראים כמובן. אמא שלך סיפרה משהו על איך זה, לא יודעת, להביא ילדה לתוך מחנה הקוראים, לגדל אותה? שאלה פשוטה. איך ידעו איך לגדל אותך? זו שאלה לא פשוטה כמובן. הייתה שם... הרי אין הורים, אין כלום. הייתה שם איזו אישה קצת יותר מבוגרת. היא אמרה לי, איך קראו לה? יחימוביץ'. אני פעם שאלתי את זאתי יחימוביץ' בארץ, אם יש איזה קשר. היא אמרה, לא משנה, הייתה איזה יחימוביץ' אחת שעזרה לה, שלימדה אותה לחתל וכל זה, כן. לחתל, אז זה היה הכל מבעד. כן, לגמרי. אמא שלך דיברה, מעניין אותי אחר כך, איתך, על חרדות שהיו לה בגידול. בכל זאת, ילד, מחנה הקוראים, רק יצאו מהשואה. לא, זה בכלל לא אמרה לי. היא הייתה ג'דה, אמא שלי. היא הייתה... היו לה מטרות. שזה מעניין, כי אמרת, מצד אחד עכשיו את אומרת, היא הייתה ג'דה ומטרות וכל זה, מצד שני את אומרת, היא לא נתנה לי כמעט לצאת מהבית. אבל זה מה שהיא החליטה. זה מה שהיא החליטה. ואבא שלי היה פלסטלינה. הוא היה מסתכל עליה ככה, בהערצת עד. היה שפוט שלה לגמרי. מסכן אבא שלי. אבל לפעמים אני חושבת, את יודעת, או שאני פוגשת, או קוראת, או רואה,
שאתה רואה משהו, זה מעניין, שמצאתי את זה, אני לפחות אצל גברים דווקא יותר, אבל גם אצל נשים. אמרת קודם, הבלנו את זה כזה, מאוטהאוזן, נכון? הוא לא סיפר כלום, וזה... מאוטהאוזן, כמו שאנחנו יודעות, היה... מכרות היו שם. זה היה נורא, הנאצים דירגו אותו כמחנה הגרוע ביותר, כן? זה נורא. זה רק למות. השאלה איך למות, כן? זה פשוט מזעזע. עכשיו, גם למאוטהאוזן הוא הגיע מאיפשהו, כי אם אנחנו הולכות ככה עם ההיסטוריה, אז הוא היה בקרקוב, פלאשוב, אושוויץ, אושוויץ הוא לא היה. הוא לא הגיע, הוא גורש ישר מפלאשוב? כן. הוא לא היה באושוויץ. צעדת מוות כזו או אחרת, סליחה, לזה למאוטהאוזן, ומאוטהאוזן אולי...